שיש כיף. שלום לכולם, אנחנו בפרק כ"ה בספר מלכים ב' בחוג התנ"ך של קהילת הוד והדר. אנחנו מסיימים היום את ספר מלכים, ובכך אנחנו מסיימים את הקורס שעשינו על ספר יהושע, שופטים, שמואל א', שמואל ב', מלכים א' ומלכים ב', שישה ספרים, הכל מוקלט ביוטיוב למי שרוצה לראות ולשלוח לחברים שלו. ואנחנו בסוף קצת עצוב עם חורבן בית ראשון, וזה סימבולי מאוד שהתאריך היום זה ח' באב, עוד מעט תשעה באב, אז זה ממש מצוין בפרק שלנו. זה לא בדיוק מצוין, אנחנו גם נראה את ההבדל בגרסאות, האם זה תשעה באב או שבעה באב, אנחנו יהיה לנו תאריך חדש עכשיו לתשעה באב, אבל את זה נגלה בפרק שלפנינו. והיא בשנת התשיעית למולכו, בחודש העשירי, בעשור לחודש, בא נבוכדנצר מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, ויחן עליה ויבנו עליה דייק סביב. יש פה כמה מונחים מעניינים מאוד בפסוק הזה. קודם כל דייק, דייק זה מערכת של מתקני מצור שעשויים עץ סביב העיר הנצורה, כולל מגדלי תצפית, זאת אומרת זה איזשהו מין מערכת שלמה שנועדה לעשות מצור על ערים. הבבלים היו מתורגלים, לא לדאוג, אנחנו לא המדינה היחידה שהם כבשו באותה העת, הם כבשו הרבה מאוד מדינות, והיה להם שיטת עבודה מאוד טובה וברורה, היה להם גם משאבים בלי סוף, מעבר לחומרים, היה להם גם בני אדם שהם יכלו לבזבז בקלות רבה, לבנות את הדייק הזה, ומה שהחוקרים אומרים שהם פשוט בנו מגדלים ותצפיות, והכל עשו את זה מעץ שהם מן הסתם קרתו בארצות שאותם הם כבשו. התאריך פה מאוד מעניין. קודם כל זאת השנה התשיעית למלכו של צדקיהו, צדקיהו המלך שהחליף את יהויכין. בפרק הקודם ראינו איך יהויכין יוצא לגלות בבל הראשונה, משאירים אותו בחיים, וצדקיהו, הדוד שלו, מולך במקומו, וזו השנה התשיעית למולכו, והתאריך הוא 10 בטבת, החודש העשירי הוא חודש טבת. נכון, אנחנו יודעים שהחודש ה-12 הוא חודש אדר, נכון, יש לנו את זה ממגילת אסתר, אז החודש העשירי יהיה כמובן טבת, והנה הצום הראשון שלנו, הצום 10 בטבת, על שום מה? על שום היום שבו התחיל המצור על ירושלים. אז אנחנו אף לא זוכרים מה זה צום 10 בטבת, כי אומרים הרבנות הראשית קבעה אותו כיום הקדיש הכללי וכולי, אז הנה המקור המפורש לצום הזה, וחכמים קבעו למעשה כמה צומות שקשורות לתאריכים שקשורים סביב החורבן. ותבוא העיר במצור עד ה-12 שנה למלך צדקיהו. עכשיו יש לנו שלוש שנים של מצור. בתשעה לחודש ויחזק הרעב בעיר ולא היה לחם לעם הארץ. עכשיו, מה זה בתשעה לחודש? האם זה תשעה באב? לא ולא. אוקיי, יש לנו מקור מקביל לפרשה הזאת בירמיהו. הסיפור מסופר באופן די דומה בספר ירמיהו, ושם מדובר על החודש הרביעי בתשעה לחודש, שזה ט' בתמוז. אוקיי? אבל אין לנו צום בט' בתמוז. זה הועבר אחרי זה לי"ז בתמוז, שבו הובקעה חומת העיר בחורבן בית שני. זה ללמדנו שתאריכי צומות יכולים להיות גמישים. ופה יש לנו תאריך, לא ברור לנו בדיוק באיזה חודש, לפי המקבילה בירמיהו, ברור לנו שזה חודש תמוז, ובאמת העיר עוד לא חרבה, אז זה לא הגיוני שזה תשעה באב.
אז אין לנו עדיין את תשעה באב. ותיבקע העיר, כן, נבקעו החומות. נכון, אנחנו אומרים שבי"ז בתמוז נבקעו החומות, אז זה בבית שני. בבית ראשון זה היה בתשעה בתמוז. ותיבקע העיר וכל אנשי המלחמה הלילה דרך שער בין החומותיים אשר על גן המלך וחסדים על העיר סביב, וילך דרך הערבה. מי עושה את כל המסע הזה? זה צדקיהו המלך. צדקיהו המלך רואה שהעיר תחת מצור, אחרי זה היא נפקעת, אחרי 3 שנים הוא נוטש את המערכה, בורח, והוא הולך דרך הערבה. זה לא הערבה לכיוון אילת, אלא דרך בקעת הירדן לאזור יריחו. הוא הולך לעבור את הירדן, הוא רוצה לברוח לאחת הארצות שבחוץ לארץ. אבל הכסדים אלו הם הבבלים, וירדפו חיל כסדים אחר המלך, וישיגו אותו בערבות יריחו, וכל חילו נפוצו מעליו. אוקיי, אז עכשיו תופסים את המלך לבדו, כל החיילים שלו בורחים, אף אחד לא רוצה להתעסק עם הבבלים, ויתפסו את המלך ויעלו אותו אל מלך בבל ריבלתה, וידברו איתו משפט. אוקיי, אז ריבלתה זה בארץ חמה, שמה בשעתו, בתקופת יאשיהו, פרעה נכו קובע את המפקדה העליונה שלו, ועושים, הבבלים עושים, הכסדים עושים משפט למלך צדקיהו, וכן, הוא קבעו אותו בתור מלך, והוא מרד במלכות. מה העונש שלו? תראו איזה עונש נוראי. ואת בני צדקיהו שחטו לעיניו, ואת עיני צדקיהו עיוור, ויעשרהו בנחושתיים, ויביאהו בבל. עונש קשה ונוראי נגד מורד, כן? בן אדם שמרד, וככה במלכות בבל, אחרי שהם האמינו בו וסמכו עליו וכולי, אז צריך גם לתת לו עונש מאוד קשה להרתיע אותו. פרופסור יהודה קיל שם לב לנושא הספרותי המאוד דרמטי פה, כיצד מסתיים ספר מלכים. ספר מלכים מסתיים עם צאצא של בן דוד, אוקיי? שסוגרים, שהורגים את בניו, ומעוורים גם אותו, וזה עומד בניגוד דרמטי לפתיחת ספר מלכים. בספר מלכים א', אוקיי, דוד מברך את אדוני על זה שהוא נתן לו, אני מצטט את הפסוק, אשר נתן היום בן יושב על כיסאי ועיניי רואות. אוקיי, אז בסיום הספר, הצאצא האחרון לבית דוד רואה כיצד נשחטים בניו לפניו, והוא מעובר על ידי הבבלים. ובתחילת ספר מלכים דוד מברך את השם על העיניים שלו שיכולות לראות בן שממשיך את דרכו. אז זה כן סוג של אירוניה ספרותית טרגית שסוגרת את הספר. זו הערה מאוד מעניינת של פרופסור קיל, כדי להראות לנו גם שהספר מלכים, יש לו את הגישה הספרותית שלו, זה לא איזשהו סתם ספר היסטוריה, הוא בא ללמד אותנו כל מיני לקחים. ובחודש החמישי, מה זה החודש החמישי? זה אב. בשבעה לחודש, היא שנת 19 שנה למלך נבוכדנצר, מלך בבל, בא נבוזראדן, רב טבחים, עבד מלך בבל ירושלים. וישרוף את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל בתי ירושלים ואת כל בית גדול, שרף באש, ואת חומות ירושלים סביב, נצו כל חיל כסדים אשר רב טבחים. אז זה באמת מעניין. יש לנו פה תאריך לחורבן בית ראשון, שהוא לא תשעה באב, זה שבעה באב. אז מה אנחנו חוגגים? את תשעה באב. איך הגענו לתאריך הזה? ובפרשה המקבילה בירמיהו, וזה עוד יותר מבלבל אותנו, כתוב בחודש החמישי, בעשור לחודש, חרב הבית. זאת אומרת, זה קרה באב, זה קרה בתחילת אב, אבל לפי ירמיהו זה קרה בעשרה באב. אז כיצד הגענו לתשעה באב, שבתשעה באב בוודאי זה התאריך שחרב בית שני? אז יש לנו פה עוד, לדעתי, איזשהו איחוד תאריכים. וחז"ל מציינים את זה, אמור מעתה בשבעה נכנסו גויים להיכל, והיו הורסים בו שביעי, שמיני, תשיעי,
עד שפנה היום, ועם חשיכה הציתו בו את האור, והיה נשרף בעשור לחודש. ואמר רבי יוחנן, אילו הייתי באותו הדור, הייתי קובעו בעשירי, מפני שרובו נשרף בעשירי. אוקיי? אז גם רבי יוחנן מצביע על הבעיה ואומר, רגע, רגע, אבל למה אנחנו מציינים את תשעה באב? עכשיו הוא יודע למה, כי אנחנו, כי חורבן בית שני חרב, אבל אם אנחנו רוצים להסתמך על פסוק מקראי, עדיף לנו להסתמך על מה שירמיהו מלמד אותנו, שהבית חרב בעשרה באב. זה בדרך כלל מה שאנחנו עושים במדרשים, ולכן ההערה של רבי יוחנן מאוד מעניינת, אבל מכל מקום המדרש גם מסביר לנו, לא, זה היה תהליך, זה התחיל בשביעי, החורבן נמשך, ההחרבה של העיר, כן, שהרסו את כל הכלים וכו' וכו', וזה קרתה בשמיני ובתשיעי, ובסיום היום התשיעי, תשעה באב, אז התחילה השריפה שנמשכה על פני היום העשירי. אוקיי, אז זה דרך לתרץ את הדברים של חז"ל, שמאוד מעניינת. עכשיו, יש לנו פה דמות מאוד מעניינת. עד עכשיו יש לנו את נבוכדנצר, מלך בבל, אבל פתאום מציינים לנו מי היה רמטכ"ל שלו, נבוזראדן, רב טבחים. קודם כל, מה זה רב טבחים? אם הוא טבח, אז מה הוא עושה פה בירושלים? אז יש חוקרים שאומרים, התואר הזה, רב טבחים, זה פשוט, זה תואר שהיה פעם, באמת שר הטבחים, אבל היום נשאר רק התואר, והוא נשאר סוג של איש צבא. ישנם אחרים שאומרים, לא, טבחים זה מלשון טבח, מלשון פורענות, ובאמת אונקלוס אומר רב טבחים מלשון רב קתוליה, זאת אומרת מי שמוציא להורג אנשים. מכל מקום, נבוזראדן זה באכדית האל נתן זרע, זאת אומרת האל הביא זרע פורענות, הביא הרס, וישנם מדרשים שממש מדברים על זה שהוא בן אדם, הוא היה יהודי שבא כדי, והוא היה מעשרת השבטים, והוא בא להתנקם ביהודה. אין למדרשים האלה בסיס טקסטואלי, אבל זה מאוד מעניין. ואת יתר העם הנשארים בעיר, ואת הנופלים אשר נפלו על המלך בבל, ואת יתר ההמון הגלה נבוזראדן רב טבחים. אז נבוכדנצר עכשיו נותן לנבוזראדן לסיים את כל ה... לסיים את העבודה, מה שנקרא, ביהודה, ולחסל את כל מה שצריך. ומדלת הארץ השאיר רב טבחים לחורמים וליוגבים, זאת אומרת, אנחנו רואים בצורה מכוונת, הבבלים, כמו פעם שעברה, משמידים את כל האצולה, לוקחים, מגלים את המלך יהויכין, מגלים אותו, משאירים איזשהו מלך חלש יותר, צדקיהו, ועכשיו הם מסיימים את הגלות הזאת 11 שנים לאחר מכן, ב-586 לספירה, לפני הספירה, על ידי זה שהם משאירים רק את דלת הארץ, רק את האנשים העניים, את כל השמנה והסלטה הם מעבירים לבבל כדי למנוע מרידות בהמשך. ועכשיו בא החלק העצוב של החרבת כל הדברים שנמצאים בבית המקדש, והתורה ממש מפרשת לנו אחד אחרי השני. ואת עמודי הנחושת אשר בית אדוני, ואת המכונות, ואת ים הנחושת אשר בבית אדוני, שיברו חסדים ויסעו את נחושתם בבלה. ואת הסירות, ואת היעים, ואת המזמרות, ואת הכפות, ואל כל כלי הנחושת, שישרתו בם לקחו. כן, ממש תארים לנו פה את כל הדברים, אם אתם זוכרים בתחילת ספר מלכים, כששלמה בנה את בית המקדש, והיה לנו פירוט מפורט על כמה זהב, וכמה כסף, וכמה נחושת, ואיך בנו כל דבר ודבר. עכשיו יש תהליך רוורס, הכל קורה עוד פעם, באותה אירוניה ספרותית, את כל זה הורסים ולוקחים. את המחתות ואת המזרקות אשר זהב זהב, ואשר כסף כסף, לקח רב טבחים, טבח הכל, כן, הוא כמו שטבח גם לוקח ומערבב הכל והורס, כן, אז הוא ככה עושה נבוזראדן. העמודים שניים, כן, זה יכין ובועז, נכון? הים האחד והים של שלמה, המתקן הענק הזה ששלמה בנה,
והמכונות אשר עשה שלמה לבית אדוני, לא היה משקל לנחוש את כל הכלים האלה. לא היה משקל, זאת אומרת, אי אפשר היה לשקול את זה, היה כל כך הרבה נחושת שהם לקחו. 18 אמה קומת העמוד האחד, וחותרת עליו נחושת, וקומת הכותרת 3 אמות, וסבכה ורימונים על הכותרת סביב, הכל נחושת וכאלה לעמוד השני על הסבכה. פה יש לנו תיאור עוד פעם של העמודים של יכין ובועז, איך שבנו אותם, תיאור מקוצר. אבל הרעיון הוא לעשות שוק לנו הקוראים, להגיד מה, עד שבנו את כל הדבר הזה הורסים, כן, זה הרעיון, רוצים לצייר אותנו הקוראים כמה שיותר. ויקח רב טבחים את שריה כהן הראש ואת צפניהו כהן משנה ואת שלושת שומרי הסף. פה יש לנו פעם ראשונה איזשהו רפרנס לזה שיש כהן גדול, כהן משנה, כן, סגן הכהנים, אוקיי? אז זה מעניין שיש לנו פה את התפקיד הזה, כהן גדול, שריה, ומן העיר לקח סריס אחד אשר הוא פקיד על אנשי המלחמה וחמישה אנשים מרואי פני המלך אשר נמצאו בעיר, ואת הסופר, שר הצבא המצביא, את עם הארץ ו-60 איש מעם הארץ הנמצאים בעיר. אוקיי, מה הוא עושה עם כל האנשים החשובים האלה? הוא לוקח את כל האנשים החשובים והמרכזיים הזה בממלכה של צדקיהו, ויקח אותם נבוזראדן רב טבחים, ויולך אותם על מלך בבל ריבלתה, לוקח אותם לגלות, הוא לא רוצה שיהיה פה עוד מרד. אבל מה הוא עושה איתם? ויח אותם מלך בבל, וימיתם בריבלה בארץ חמת, ויגל יהודה מעל אדמותו. אוקיי, זהו, זה הגלות. הגלות עכשיו קורית פה בפסוק כף א', אין יותר יהודה על אדמתו, בגלל שמלך בבל הורג את כל מי שיש לו פוטנציאל למרד. אבל זה לא כל כך פשוט כמו שאנחנו נראה, כי עדיין נשארה דלת הארץ, נכון? האנשים שיש להם פחות פוטנציאל לעשות מרידה, מי אלו? והעם הנשאר בארץ יהודה, אשר השאיר נבוכדנצר מלך בבל, נכון? כי הוא השאיר קורמים ויוגבים וכדומה, ויפקד עליהם את גדליהו בן אחיקם בן שפן. אנחנו מכירים את גדליהו, נכון? ואנחנו גם מכירים את שפן שהיה מסופרי המלך, בתקופת יושיהו, זה היה משפחה מאוד ידועה וחשובה בממלכת יהודה. ואז הנכד שלו מופקד עכשיו על כל היהודים, זאת אומרת, ארץ יהודה נהפכת לפח הבבלית, וכן, לנפה, לאזור בבלי, ולכן אין עצמאות יותר, אבל יש מישהו שעדיין צריך להיות אחראי פה על היהודים, וכנראה שעדיף שיהיה מישהו יהודי שהוא נאמן לשלטון. וישמעו כל שרי החיילים המה והאנשים כי הפקיד מלך בבל את גדליהו, ויבואו אל גדליהו המצפה. איפה זה המצפה? זה מערי בנימין מצפון לירושלים. וישמעאל בן נתניה ויוחנן בן קרח ושריה בן תנחומת הנטופתי ויעזניהו בן המחתי המה ואנשיהם. כי אז באים כל מיני אנשים לאזור הזה של בנימין, והולכים לבקר את גדליהו, אוקיי? והם רוצים להבין מה קורה פה, למה, מי המליך אותך, למה, מה הסיפור שאתה עכשיו מולך עלינו, ובאים גם כנראה כמה אנשים חשובים שמציינים את השמות שלהם, ביניהם גם ישמעאל בנתניה, וישבע להם גדליהו לאנשיהם ויאמר להם, אל תראו מעבדי הכסדים, שבו בארץ ועבדו את מלך בבל ויטב לכם. אז הוא אומר להם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר גמור, אנחנו רק צריכים להיות נאמנים למלך בבל, והכל יהיה בסדר. אבל האם יכול להיות עם יהודים הכל בסדר, הכל רגוע מבחינה פוליטית? לא ולא. והיא בחודש השביעי, זה חודש תשרי, בא ישמעאל בן נתניה, בן אלישמע, זה אותו ישמעאל מלמעלה, מזרע המלוכה. הוא כנראה צאצא של ממלכת דוד, ועשרה אנשים איתו, זאת אומרת הוא בא עם איזשהו קבוצה של אנשים שיש להם פוטנציאל לחימה, ויקו את גדליהו וימות ואת היהודים ואת הכסדים אשר היו איתו במצפה, אוי ואבוי, עוד פעם מרד מתחיל, זה מיני מרד, כן? עשרה אנשים הורגים לא רק את היהודי הממונה
על הארץ מטעם בבל, הם גם הורגים את כל האנשים שאיתו וגם את הכסדים, זאת אומרת הם האנטי בבליים, כן, הסקציה האנטי בבלית, עושים את המרד. ויקומו כל העם מקטון ועד גדול ושרי החיילים ויבואו מצרים כי יראו מפני חסדים. אוקיי, אז כל זה קורה בחודש תשרי, ולפי הפרשנים זה קורה בראש השנה. למה כולם באים למצפה? כי גדליהו מזמין אותם לסעודת ראש השנה, לחגוג את השנה הראשונה, את יום הזיכרון, כמו שהוא כתוב בתורה, ובראש השנה הם רוצחים אותו, ולכן נקבע צום גדליהו עד היום, אבל הוא לא בראש השנה, אנחנו כידוע לכם לא צמים ביום בראש השנה, הצום הוא בג' בתשרי, והבדיחה כמובן היא אחרי שאכלנו כל כך הרבה בראש השנה, צריך איזשהו יום צום, אבל באמת הסיבה היא שלא צמים בחג, ולכן דחו אותו לג' בתשרי. אבל הרצח קרה באלף בתשרי, וחז"ל אומרים על זה שקבעו צום על הרג המנהיג, אוקיי, ללמדך שמיתת צדיקים שקולה לשריפת בית אלוהינו. אוקיי, ובזה חז"ל קצת משנים מהרעיון שהטקסט שישמעאל בן נתניה הוא מזרע המלוכה. אולי יש פה איזשהו צד חיובי בתנ"ך על הריגת גדליה שנחשב בוגד בעיני המחנה הלאומי הזה, כי זה מה שנראה כשאנחנו קוראים את התנ"ך, שהתנ"ך אולי דווקא אומר, יופי, יש פה איזשהו מישהו מזרע המלוכה, והוא מחסל את גדליהו, שהמליכו אותו הבבלים, וככה אנחנו נחזיר את העצמאות שלנו, אבל זה כנראה צעד לא חיובי, ומכל מקום כתוצאה מהרצח של גדליהו, חייבים לברוח ולעזוב את יהודה ולברוח למצרים. אז יש פה גלות נוספת למצרים, והארץ מתרוקנת לגמרי, ויש כאלה שאומרים, על זה נוסד הצום. לא על הרצח גדליהו, קוראים לו צום גדליה, אבל גדליהו הוא רק אחת הסיבות. הסיבה השנייה היא שבאמת פה יש את הגלות הסופית לגלות מצרים. אז אנחנו קצת מבולבלים, נכון? בפרק הקודם ראינו גלות ראשונה של המלך יהויכין, אוקיי? בשנת 597 לספירה, ואז בשנת 586 יש לנו את גלות צדקיהו, שזה החורבן של הבית שהוא נשרף, וכמה חודשים לאחר מכן יש לנו את הגלות למצרים לאחר רצח גדליה, וזה הגלות הסופית שהארץ מתרוקנת לגמרי. וככה מגיע הסוף הטרגי של ממלכת יהודה, אבל יש לנו פה איזשהו טוויסט בעלילה. בפסוק כף זין, והיה 37 שנה לגלות יהויכין מלך יהודה, עכשיו אנחנו נזכרים בפרק הקודם, ביהויכין שיגלו אותו ליהודה, נכון? הוא לא ירד, הוא הורד ממלכותו ושמו אותו בבית הכלא, והוא היה שם כלוא כל השנים האלו. אז עכשיו בשנת 37 לגלותו, שזה 27 שנים לאחר חורבן הבית, אנחנו פתאום נזכרים בו. ולא רק זה, הטקסט גם אומר לו מלך יהודה, פתאום הוא גם מלך יהודה. ב-12 חודש, ב-27 לחודש, אוקיי, אז ב-27 לחודש אדר, ובסיפור המקביל בירמיהו זה בכ"ה בחודש אדר, נשא אוויל מרודח מלך בבל, כן, זה מרדוך, המלך מרדוך, בשנת מולכו את ראש יהויכין מלך יהודה מבית כלא. פתאום שינוי באווירה, הממלכה הבבלית נהיית ממלכה סובלנית כלפי יהודה, עבר הרבה מאוד מרד, ויש משום מה, לא מסופר לנו למה, פתאום משנים את הכיוון ואת הגישה ליהויכין. אוקיי, okay. וידבר איתו טובות, ויתן את כיסאו מעל כיסא המלכים אשר איתו בבבל. אז יש כל מיני כיסאות של מלכים שאסורים שם, ודווקא את יהויכין לוקחים ומרוממים אותו, הופכים אותו ליקיר הממלכה. המדרש אומר שיהויכין
חזר בתשובה והתחנן להשם שירחם עליו ויסלח לו על כל החטאים שהוא עשה, ולכן זה חלק מאיזשהו מהלך אלוהי גדול יותר. כמובן שזה לא מופיע לנו פה בטקסט. ושינה את בגדי חילאו ואכל לחם תמיד לפניו כל ימי חייו. אז ממש כאילו מחלקלים אותו, נותנים לו אוכל טעים, הוא אוכל לחם תמיד, זאת אומרת הוא אוכל ארוחה ביחד עם המלך בבל, עם אוויל מרודח. הוא שינה את בגדי חילאו, זאת אומרת הוא כבר לא בבגדים של כלא, אלא הוא נמצא בבגדים יפים ומסודרים, וארוחתו, ארוחה תמיד ניתנה לו מאת המלך דבר יום ביומו כל ימי חייו. אוקיי, אז ארוחתו זה מנת מזון כתובה שמפורטת גם בכתובת בבלית. בכתובת בבלית חיצונית כתוב שהמלך יהויכין קיבל כל ימיו, ויש פה איזשהו מדרש של חז"ל על החיים הטובים, הרב דוד מנחם מביא את זה, כן, שבגלות, כן, המדרש אומר, עדיף המוות העגום של יהויקים, אבא של יהויכין, שגולגלתו מרוצצת ולא בא לקבורה, אבל הוא בעצמותיו מתגלגלות בישראל, מאשר חיי השפע של הבן שלו יהויכין בגלות. אבל מכל מקום יש כאן איזשהו פתח תקווה בספר שלנו, של צמח דוד תצמיח וקרנות תרום מישועתך, כן, כי לישועתך קיווינו כל היום. הספר לא מסיים רק בחורבן, אלא בשום, בסוג של תקווה מסוימת, והמדרש אומר, כן, זכה יהויכין שבין בנו זרובבל, בן פדיה, בן ישר שאלתיאל, בן יהויכין, עתיד לעמוד בראש שבי ציון, שהנביא זכריה מדבר על זרובבל, אוקיי? ובונים את בית השני, זה הולכים להיות הצאצאים של המלך יהויכין, זרובבל הולך להיות הפכה של יהודה מטעם ממלכת פרס, נכון, יש את הצהרת כורש שמחזירה את העם היהודי לארצו, וככה נבנה הבית השני. הספר מלכים, למרות שהוא מסתיים עם הגלות העגומה, גלות בבל, גלות מצרים, גלות יהויכין, גלות צדקיהו, בכל מקרה הוא נתן לנו איזשהו פתח תקווה שזרע המלוכה, זרע דוד, כן יחזור לתמונה לבית שני, ולסיבוב נוסף, לצ'אנס נוסף לעם ישראל לשבת לבטח בארצו. אז חזק חזק ונתחזק, וזה אנחנו מסיימים את ספר מלכים ב', ותודה לכולם.